עולה נגמש על קו רקיע ומתנמנמת הדובה על בטן מלאה קליע או ארץ חבובה ומנסר גלגל ירח בין עננים הנה בא מרחב קצר מהסתרח או ארץ פיקוד הדרום כאן קודקוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס ברצועת עזה. מטרתנו היא אחת, ניצחון. אחי הלוחמים, התושבים של בארי, שדרות, ניר עוז, כפר עזה ואיתם כל עם ישראל, כולם מביטים בנו כעת. אתם דור הניצחון. כאן קודקוד, תנו למשימותיכם, עקו באויב, סוף. החלון האדום. כמו שכן אפשר לעזוב את העיר ניסע על הכביש המהיר העתיד תמיד מזהיר לא צריך נמצא איזו אל שבור נקרא שם כאילו ברור שמדובר באומן רק תזכר יהיה טוב הפרחים ישובו לפרוח תראה שיהיה טוב שבת שלישית בעזה, ועוברים לי כל מיני דברים בראש. לא פשוט להיות לוחם בתקופה הזאת, במיוחד מתעדים כמוני שחבורים לבד לכוח שהם לא הכירו קודם. איבדנו חברים, את חלקם מול העיניים. ראינו ותיעדנו הכל, מהזוועות של 7 באוקטובר ועד עכשיו. זה ללא ספק האתגר הכי משמעותי שהיה לי בחיי. אבל בתכלס, בשביל זה התגייסתי, שעשות את הדבר הנכון. ובסוף גם עולה המחשבה האופטימית לראש. המחשבה הזאת שאנחנו ישראלים, אז ידוע שיהיה טוב. But he never